בוא נחזור לענייני הבקעה. אתה חושב שנקרא לזה החלומות. והחלום שלך הוא עוד יותר גדול, כי אתה שמת לי, לנו, את הקו, ומי שהעיר את שימת ליבי לכך, אני למען האמת שכחתי את זה, היה טל. תדע לך, הוא אמר לי, שים לב, גרשון מדבר מערד, כל הקו הזה בועך עמק ישראל, כל... אני לא ראיתי, לא זכרתי את זה. אתה חושב שיש סיכוי שזה יתממש, או בהתאבנות הישראלית זה בעצם עבוד? אני חושב שזה הכרחי. זה אני יודע, אבל אתה חושב לא, והחיים יובילו לזה, במוקדם או במאוחר. יכול להיות שגם המלחמה הזאת תגרום להתעוררות של כוחות חדשים. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים אחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב, הקישור להצטרף הצטרפות נמצא כאן ממש למטה. דיברנו המון פעמים על המון. רצו ושוב. האירוע של המפעל הציוני הוא לא רק אירוע של כמו טיל שעולה לשמיים ויש לו כיוון אחד ליניארי, אלא למשל טיל לא נופל ועולה, נופל ועולה. עולה? נופל. עולה נגמר. ומגיע, או שהוא מגיע למסלול בליסטי מסביב, ויעזור בתנועה קצובת מהירות וקבוע. חוץ מטילי שיות, הם כן יכולים כן. לעלות, נכון? אבל הציונות היא אירוע שנתון מדי יום למאבקים מתחדשים. ולכן הרעיון של רצו ושוב אומר שגם גאולת ישראל, היא עולה ויורדת, ככה לימד אבא שלי על... הגאולה, כמו שהיא מתוארת בשיר השירים, עם הצבי שעולה ויורד ונעלם, ולפעמים אתה מאבד קשר, ואז אתה חוזר ורואה אותו. ואנחנו עכשיו במצב שנוכל להכניס מחדש רעיונות ישנים חדשים, ולכונן כוחות חדשים, ואני מקווה שתהיינה פה יכולות הנהגתיות בממשלה כאלה, ש... ברור להם שזה לא יכול להתנהל במינימום מעורבות ממשלתית במשק, צריכה להיות פה ממשלה מעורבת שאחרי מלחמה כזאת קשה, בונה את מדינת ישראל מחדש בכיוונים חדשים. אתה בדרך כלל נזהר כמו מאש מלהיכנס לעניינים פוליטיים מטעמים מובנים. אז אני אשאל, ואם אני חרקתי בזאת עקב כך שגירית כן. אותי, לא יכול לשאול, יכול אני אשאל, אני לא יודע, נלך הלאה. ואתה חושב שבכוחות הפועלים היום, כרגע בזירה הציבורית הישראלית, הכוחות הללו שהם צריכים רעננות, צעירות, מחשבה אחרת, אתה חושב שהם קיימים? אני מצפה מאוד לכוחות מתוך אלה שחוו את מסירות הנפש של המלחמה, אנשי מילואים שיחזרו הביתה, שיקחו את האחריות האישית, להתארגן מחדש, לייצר פה שיר חדש, סיפור חדש, עם שאלה על איפה הם בסיפור הזה ולאן נכון להם להוביל אותו ובהם תלויה תקווה גדולה. קצת שאלות, יש עוד רבות רבות רבות, יונתן צודק, אני את יונתן לא הספקתי לראות, אבל רק יש יונתן שהוא יונתן חן. גם לדעתי אנחנו צריכים מול הטרור להיות הרבה יותר תוקפניים, רצוי מהאוויר, תגובתך? רצוי לעשות פעולות אפקטיביות בכל הדרכים, גם בדרך מחילות ביבשה. הכל פתוח. מה אמרת עכשיו? מה אמרת? אני אגיד, רפול בשנת 2001-2002... אמרת דבר מדהים, אתה לא בורח עכשיו. לא, רפול בשנת 2001-2002 עבד עם פרופסור זלנסקי, גיאולוג מהטכניון, והוא בא אליי עם תוכניות שצהל לא קיבל, רפול באליך? כן. באיזה דרגה היית אז? הייתי ראש חטיבת תורה והדרכה במתכ"ל ו... סגן אלוף? תת אלוף. תת אלוף, כן. עם רעיונות, אם יש תווך ממד חדש בלחימה,
של התת קרקע, בו גם אנחנו נפעל בתת קרקע, ונחפור, יש יכולות חפירה גם בצד שלנו, ונגיע למקומות אסטרטגיים, אנחנו, לאן שאנחנו רוצים. רפול? רפול, בוודאי. שאני הכרתי אותו כזה. לא, לא, רפול הוא איש יצירתי מאוד. כל מה שאנחנו מכירים, גדרות הגבול, עם ההתראה שלהם, עם נגיעה שמפעילה נורית, שיש... הכל רפול? הכל רפול יצר באותו מחת הבקעה, כולל הדרך טשטוש, שכל של חקלאי, עובר כל יום אחר הצהריים דיסקוס על דרך הטשטוש לאורך הגדר, מי שעובר את הגדר בבקעת הירדן, הוא היה מפקד חטיבת הבקעה, יש עקבות על דרך הטשטוש, ואפשר לפתוח במרדף, זה שכל של פלח. וזה עד היום המתכונת הבסיסית של כל משטר הגדרות מסביב למדינת ישראל. תשמע, ככל שעובר הזמן בשיחותינו, אני יותר ויותר משנה דעתי על רפול, זולתי הרפתקה הלא כל כך מוצלחת ובעיניי הרעה והקשה בלבנון. אבל תשמע, נערי רפול למשל, זה משהו פנטסטי. נכון, זו נכון. חשובה, החשיבה שתמיד הרצתי אותו בעבורה. באמת הייתה חשיבה אנושית, חברתית, ציונית, יהודית, מה שאתה רוצה, הכל יהיה שם. נכון. טוב. אבל תרחיב לי בעניין המנהרות המנהרות היהודיות, מה הייתה התוכנית? מה זה? פנטסטי בעיניי. ולמה זה לא נעשה בסוף? כי אנחנו כל כך מרגישים, מי מייצר רעיונות יצירתיים? מי שבמצוקה. אנחנו תחת מורפיום, לרגע לא הרגשנו שאנחנו במצוקה. אז בטחנו בכוח אווירי, בטחנו בטכנולוגיה שתסדר את הכל. ובינתיים מולנו... ובחיל האוויר? הכל, ובינתיים מולנו ערבים במצוקה, כי ערבי בתרבות שלו מוכן להכיר בחולשה, מה שאנחנו לא, אם אתה מכיר בחולשה, אז אתה תבוסטן, אתה פרייר. אז הכירו בחולשה ויצרו מערכת מלחמה שמתאימה לגיבוי לחולשות שלהם, אל מול העליונות שלנו. ולכן הרעיון לא אומץ על ידינו? גלגלו אותו מהמדרגות, אני ניסיתי להביא את זה למטכ"ל, לסגן למטכ"ל, רמטכ"ל. אף אחד לא. זה לא, זה... וגם היום לא, גרשון, ספר לי, אם אתה יודע או אתה רוצה, או אתה לא רוצה. בואו נגיד, יתחילו לחשוב על זה, אני מקווה. כלומר? שזה פוטנציאל ענק. כולל כשאני מסתכל על... איך מחזיקים יישוב בספר שהוא צפוי להיות מאוים על ידי כל מיני איומים של התקפה, אז כדאי שגם שם יהיה תת קרקע אצלנו. שומעים? תת קרקע אצלנו. טוב, יהודה שואל את השאלה בבקשה, בסדר, אני נענה לבקשה. תשאל את האלוף הכהן, מה עלול להתרחש אם ישראל תתיישב בשטחים שלקחה במלחמה הנוכחית, כלומר בעזה? השאלה זה עולה הרי. היא עולה כל הזמן, ויש אנשים שחושבים שאם רק נעשה את זה, אז אנחנו פותרים את הבעיה. אני חושב שהאנרגיה שנשקיע בזה היא בהיקף ענק, ואנחנו מדברים על בקעת הירדן. בדיוק כמו שבן גוריון, אחרי מאורעות 29, וחורבן היישוב היהודי בחברון, בוחר במודע וכותב על זה, לא לחדש את היישוב היהודי בחברון, לא בגלל שהוא חושב שאין לנו זכות להיות בחברון, אלא בגלל שהוא רואה את מרחב הפוטנציאל המשווע בירושלים המערבית, והוא בעצם בהחלטה להעמיק את האחיזה שלנו בשכונות במערב ירושלים, בונה את יכולת העמידה של ירושלים בתשח ואת יכולת קיומה של ירושלים אחרי מלחמת העצמאות בחלט לכמערבי, שאחרי זה... בזכות מלחמת ששת הימים, שזה בדיוק עכשיו 57 שנים, זה אפשר את כיבוש ירושלים השנייה. זאת אומרת, החלטות אסטרטגיות עושות סדרי עדיפויות, ומה שאנחנו נשקיע ברצועת עזה, לעומת מה שנקבל, לא שווה את מה שאנחנו חייבים כרגע לעשות בבקעת הירדן. בשני המקומות אנחנו הולכים לריב עם האמריקאים. ובגליל. בגליל, בנגב, בכל. אסור לוותר בגליל, בנגב, אסור. ברור, ברור, בוודאי. גליל בצרות איומות בנגב גם. בין היתר, אני טוען גם שבקעת הירדן עם כביש 80 ישנו את מצב הנגב והגליל. נכון, הגליל. מסיבה פשוטה. לא חשבתי. כי היום המעבר מבאר שבע לגליל, דרך כביש 6, זה בלתי אפשרי כמעט. אפילו מעבר מתל אביב לגליל, בבוקר, בלילה, הוא דרך הרצועה של החוף, שהיא תמיד עמוסה, עם מערכת מקבילה שתחבר אותי מדרום הארץ למזרח הארץ בגלבוע ואחרי זה לגליל, תשנה לחלוטין את כל
מיקום של המערכת כולל, אפולה תהיה מחוברת לירושלים, כי ירושלים תהיה מטרופולין שמשתרע עד מישור אדומים, בפחות משעה נסיעה. אומר טל ברקאי, שיושב על הקונטרול, שמה שאתה מציע, אני אשתמש בהגדרתו, זה מה שיציל את המפעל הציוני. כלומר, התוכנית שלך מערד בואך עמק ישראל. הלוואי, זה מפעל חלוצי. מה אתה עושה בעניין? קודם כל, אני בעניין הזה חייל של עוזי דיין, שהקים את מיטו. כן, את המוטה למען בקעת הירדן. גם נתתי לזה את כל הניתוח המקצועי הצבאי והכביכול אדריכלי תכנוני של איך צריך להיות. אני יושב פה על אנשים שקדמו לי, אנשים שתכננו את השדרה המזרחית, בהם פרופסור ארנון סופר ואחרים. האחד ביחיד. כן, לא מעט עסקו בזה, זה מושג שהונח על המדף כאבן שאין לה הופכים, וצריך להוריד אבק ולקחת את זה ולהפוך את זה למפעל מכונן, ממוקד במאמץ, ושלא יגידו לנו מה עם הנגב, מה עם הגליל, כי זה פותח את הנגב והגליל. זו הזדמנות נהדרת לשלוח איחולי בריאות ואריכות ימים בריאים לפרופסור ארנון סופר, שהוא קצת חולה. אז אני, ואני מניח שאתה מצטרף אליו, ארנון סופר, בוודאי, אני תלמיד שלו, כן. תלמיד שלו, אני קצת מעין תלמיד שלו, מתגעגעים אליך, ומחלים לך בריאות ואריכות ימים בריאה, ימים בריאים, ואולי אתה תאות להתראיין אצלנו באמצעות הזום, מי יודע. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון, ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא נסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת ואם בשום מה נמצאת בסוף, שמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי הון מרכזים. זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות צהרות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל מיליון שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר. ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם, למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק, אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13, אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים יימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.